הייתי בין הראשונים בבית חולים שישר זיהו שאני חולה קורונה. אני, לא היה אפילו בדיקות עדיין, הם חיכו, לא היה להם עדיין, זה יום למחרת היה להם את הבדיקות. ואז עשו לי בדיקה, לקח כמה ימים, אבל כשהודיעו לי על הבדיקה כמעט ולא נשמתי כבר. הודיעו לי שאני חיובי. ואז אמרו לי שאני צריך, להיות מורדם מונשם. הרדים אותך בעצם פעמיים. כן. פעם ראשונה הייתה הכי קשה, כי אז הייתי ער, הייתי צריך להתקשר לילדים, להגיד להם שלום, הייתי בטוח שאני לא מחזיק מעמד. זה היה ממש רגע קשה מאוד בשבילי, שהרופא אומר לי, אין לנו ברירה. יום שישי בערב בארץ, ואני מתקשר, הילדים שלי פה, הילדים שלי הגיעו לארץ כמה שבוע לפני זה, והם בארץ יושבים בירושלים בסעודת שבת, בלעדיי, ואני מתקשר ואני אומר להם, מרדימים אותי ומנשימים אותי, ואני אומר לכל ילד במפרד כמה אני אוהב אותו וכמה אני אוהב אותה, וזה... היית באמת בטוח שזהו? הייתי בתוכי ידעתי שאני לא אחזיק מעמד, הסיכויים שלי היו 5%. ולהגיד שלום לילדים שלי, ילדה בת 12, להגיד לה שאני רוצה שהיא תהיה ילדה טובה. זה מאוד קשה. זה רגע, אני גם חושבת על הילדה בת ה-12, איך היא? מאוד קשה, מאוד מאוד. כולי לבד, אני במיאמי, אני לא עם משפחה, אין אף אחד בסביבי. חברים לא יכולים להתקרב, אף אחד לא יכול להגיע. בדרך כלל שמרדימים מישהו, המשפחה ליד. בטח.